אני שרון עידן, תוכנית עמוסה מאוד לפנינו, ואנחנו כבר ככה יוצאים לדרך, ונתחיל איתך, אורי פרץ שרון. שלום אורי. שלום שרון. אהלן, אתה נגיד למי שלא יודע, למי שלא מכיר, חוקר תורת הכתיבה ומנחה סדנאות, ומחבר ספר חדש שממש בימים אלה יצא, איך כותבים סיפור, מדריך לכתיבת פרוזה. נו, אז מה? אז יש טיפים שגם טובי הכותבים יכולים לקבל מהספר הזה, נכון? כן, אני חושב שכתיבה זה תחום שאפשר ללמוד אותו עוד ועוד, בלי סוף, גם כותבים מתחילים וגם כותבים מנוסים. זאת מיומנות, ותמיד אפשר להשתפר בה. תגיד, ואיך באמת נולד הרעיון? כלומר, מה פתאום ככה חשבת על זה שאולי כדאי ללכת על איזשהו כיוון כזה של לתת את הדגשים האלה למי שרוצה לכתוב? מאיפה זה בא? הספר התחיל בעצם מהאהבה שלי לכתיבה. אני רציתי ללמוד ולהשתפר בתחום, וחיפשתי חומר בעברית על כתיבה יוצרת. למרבה הפתעה הצלחתי למצוא רק מעט חומר בעברית, אבל כשהתחלתי לחפש באנגלית גיליתי שיש עולם שלם של ידע בנושא. מאות ספרים שנכתבו החל מימיו של אריסטו, הפואטיקה ועד ימינו, על תורת הכתיבה. ואני פיתחתי התלהבות עצומה לתחום, התחלתי לחקור את הידע הזה, לארגן אותו, לבחון איך הוא מיושם בכתיבה של סופרים, גם בארץ, גם בעולם. ותוך כדי המחקר התחבר לי שבאמת שהחומר הזה נדיר בעברית ושהוא יכול להיות שימושי להרבה כותבים. חיפשתי דרכים להנגיש אותו. כן. התחלתי דרך אתר אינטרנט שבו העליתי את החומרים ונוצרה קהילה של אנשים שמתעניינים וכותבים, כבר קרוב ל8,000 איש, והמספר כל הזמן עולה. וחלקם פנו אליי ואמרו שקשה להם לעבור על כמות כזאת של חומרים אונליין, שהם היו רוצים לראות גם גרסת דפוס, ומתוך זה צמח הספר. אז משם זה התחיל. עכשיו תגיד, אתה בכלל מגיע, אני מבין, מכיוון אחר, נכון? אתה מהנדס בהשכלתך. תגיד כמה מילים על החיבור הזה. אני מהנדס תעשייה וניהול בהכשרתי, ואני עובד כיועץ ארגוני, ואני חושב שיש קשר בין הדברים, היכולת לארגן חומר ולאסוף אותו, להסתכל על כתיבה גם כמיומנות, לא רק על ההיבטים היצירתיים והאומנותיים שלה, שהם כמובן חשובים ומרכזיים, אבל בכתיבה יש יותר מיצירתיות, כמו שציור צריך ללמוד ופיסטול צריך ללמוד ומוזיקה צריך ללמוד, גם כתיבה צריך ללמוד. כן. אז בעצם אתה שואל שם שאלות כמו למשל מה מחפש הקורא בספר, אני מבין, נכון? זאת אומרת, כל מיני, אתה מגיע לעניין הזה מכל מיני זוויות שאנחנו פחות חושבים עליהן. נכון, השאלה שהתחילה לעלות לי תוך כדי שלמדתי את הנושא זה האם בכלל אפשר להגדיר מהי כתיבה טובה? זאת שאלה מאוד יומרנית. נכון. כי כתיבה כאמור היא אומנות, ואומנות אנחנו לא רגילים למדוד במדדים, אנחנו יותר תופסים אותה כחוויה. אבל יש תשובות מאוד מעניינות לשאלה הזאת, שא' שכתיבה טובה אמורה לספק לקוראים דבר מסוים, ואחר כך כשאנחנו מתחילים לשאול מה מחפשים הקוראים, אז אנחנו מגלים שיש מטרות שחוזרות על עצמן. הרצון להתרגש מסיפור, הרצון לשקוע במידה מסוימת לתוך מציאות הסיפור, המציאות הבדיונית הזאת שאולי קצת דומה לחלום בהקיא, הרצון לחוות אסתטיקה. תגיד אורי, ואיך באמת בנוי הספר? כלומר, מי שמקבל אותו ככה לידיו, אז בעצם מה הוא מקבל? תן לנו איזשהו כרטיס ביקור של הספר עצמו. הספר מתחיל מהתיאוריות שתיארתי כאן, והוא ממשיך לטכניקות ולכלים שאני חושב שהם מאוד יישומיים, שאני לא דן עליהם רק בתיאוריה, אני מסתכל גם איך הם מיושמים בכתיבה של סופרים מוכרים. בכל פרק ולגבי כל נושא אני בוחן יצירה ספרותית מוכרת, ומסתכל איך הטכניקות האלה מיושמות, כי כדי לדעת איך להפעיל את הטכניקות לא מספיק לדבר עליהן, צריך לראות אותן פועלות בשטח. אחר כך כמובן גם להתנסות בהן. כן. ומה, תספר טיפה על תהליך הכתיבה? איך כותבים ספר כזה? זאת אומרת, קח אותנו טיפונת לעבודה מאחורי הקלעים? האמת שהופתעתי כמה עבודה כרוכה בזה. אני לא התחלתי מתוך איזושהי החלטה ברורה וחד משמעית, אני הבוקר מתיישב לכתוב ספר. הייתה אבולוציה בעבודה שלך, נכון? זאת אומרת, זה משהו שטיפלת בו הרבה זמן, וזה פשוט קרם עור וגידים תוך כדי תנועה, אני מבין. כן, נכון, תוך כדי תנועה. התחלתי לכתוב פרקים ולהעלות אותם לאינטרנט, וכשהתאסף מספיק חומר, אז התחלתי גם לערוך אותו ולארגן אותו. אבל גם בשלב שכבר הייתה טיוטה כתובה, עדיין נשארה המון עבודה לעבוד עם עורכי תוכן ועם עורכי לשון, לעמד ולעצב, ולהכין אותו לדפוס, וכמובן גם לקדם אותו. כן. ועוד כמה מילים באמת על מה אתה, ככה הציפיות שלך נאמר, ממי שמקבל את הספר לידיו, זאת אומרת, מה אתה חושב שיקרה? שהוא יוכל פשוט לכתוב יותר טוב אם יש לו את הכישרון, או שזה
מתאים לכל אחד, גם למי שאולי רק מנסה ככה לבדוק את היכולות שלו. קודם כל אני חושב שהספר הוא מאוד מעניין גם למי שאוהב לקרוא ספרות ולא רק למי שאוהב לכתוב. כי הוא מדבר על מנגנונים שכולנו נתקלים בהם בקריאה. מי שכן מכוון לכתיבה, הספר יכול לפגוש אותו בכמה מקומות. יש אנשים שיסתפקו בקריאת הספר ויתנו לידע לשקוע. אחרים ירוצו ליישם את הטכניקות ולבחון איך הן מיושמות בכתיבה שלהם, אם הם תוך כדי כתיבה או של סיפורים או של יצירה ארוכה יותר. אני חושב שתהליכי למידה שונים מאדם לאדם, ולמידה מתוך ספר היא רק ערוץ אחד. זה נותן איזשהו בסיס הכרחי, תיאורטי, שכולנו צריכים אותו כדי להתקדם בכל תחום. אבל כדי ללמוד לכתוב צריך גם לכתוב הרבה וגם לקרוא הרבה, ואני חושב שגם להיות באינטראקציה עם כותבים אחרים, לקבל משוב, לתת משוב. ובאמת איך המשובים, איך התגובות שאתה מקבל, נאמר, מהקהל? אני רואה שקיבלת לא מעט גם מאילן שיינפלד ואחרים, אבל מה המשובים המיידיים? למרבה השמחה עדיין לא נאלצתי להתמודד עם ביקורת שלילית. בגלל שאת הספר התחלתי למכור במחירה ישירה באתר, ורק אחר כך יצאנו לחנויות, אז הייתה לי הפריבילגיה לדעת בדיוק מי קנה אותו. ולשמחתי גיליתי שגם הרבה סופרים מוכרים קונים את הספר, וחלקם חזרו אליי עם תגובות, ואלה שאישרו לי גם העליתי את התגובות באתר. התגובות בינתיים מאוד חיוביות. אני חושב גם בגלל שהספר באמת מבוסס על הרבה מאוד מחקר, והרבה מהדברים אני מביא שם מפי אומרם, וגם בגלל ששוב, מיעוט החומר בנושא הזה בעברית. יפה. אז איך כותבים סיפור? אורי פרץ שרון, אני מבין שיש גרסה כמובן מודפסת, למי שרוצה ספר ככה אמיתי ביד, וכמובן גם גרסה דיגיטלית. תגיד לנו למי שמעוניין בשתיהן, איך הוא מגיע ואיך הוא שם יד על הספר שלך? את הגרסה המודפסת אפשר היום להשיג כבר בחנויות הספרים, גם ברשתות הגדולות, סטימצקי וצומת ספרים, וגם בחנויות הפרטיות. את הגרסה הדיגיטלית בכל אתרי הספרים הדיגיטליים, עברית, מנדלי מוכר ספרים ברשת, בוקסילה ואינדי בוק. ברור. אורי פרץ שרון, תודה רבה לך, וברכות. תודה רבה שרון. תודה ובהצלחה, ואנחנו ממשיכים מכאן 13 דקות וחצי אחרי השעה 12. אנחנו מגיעים עכשיו לעניינים אחרים.